bullet to the heart is almost always fatal. But when you factor in a bullet that penetrates the pericardium, enters the heart in the left chamber, and then exits the heart, that's almost certainly fatal. Yet for Sergeant Oren David, a Givati fighter who was shot in the heart by a bullet, he is walking around and able to tell the tale. The doctors at Sheba Medical Center can't explain how, what, and why. But somehow, the Rebbeinu Shlom decided that it wasn't time for Oren David to leave this world. And he's happy, and he's thriving, and he just wants to go back and keep protecting Klal Yisrael. סמל אורן דוד מגדוד צבר שבחטיבת גבעתי נפצע בליבו מקליע של רובה ונשאר בחיים. זה מדהים, אבל אין דרך אחרת לתאר את הנס הזה. נפצעתי בעזה בפעילות. בהתחלה חשבתי שמדובר בשתי כדורים, אוקיי? כדור בחזה, כדור ביד, ראיתי שתי קדמי דם. הרגשתי כמו שריפה גדולה בלב, שריפה חזקה. כאילו נשרף לי הלב מבפנים. ממש כאילו באו ושמו לי אגרוף קטלני לתוך הלב. איבדתי את ההכרה לאיזה חצי דקה. אני מרגיש שאני מתעורר באמצע עזה, רעש, יריות מסביב, בומים, כל מקום, ואני אומר בונה, כאילו אשכרה חטפתי כדור, איך זה קרה? זמן קצר לאחר הפציעה הקשה, אורן מפונה בבהילות במסוק לבית החולים שיבא. ברגע שאני כבר לא נושם, שאני מתחיל לחרחר, כאילו וממש רעשים של מישהו שגוסס, שבפועל אני לא יודע אם באמת גססתי, פשוט לא היה לי אוויר, היה לי חור בריאה. ואני רואה את הפרמדי, כאילו, אומר, מדדים יורדים, לחץ דם יורד, דופק יורד, זה קצת מתחיל להלחיץ. זה ממש עניין אמיתי של מילימטר. אם אני אגיד מילימטר וחצי, שני מילימטר היה יותר קרוב לעורק, היית לצערנו מת מדימום. נקודה הזאת עם חץ כחול, זה כניסה של קליה. זה נקודה שחורה, כניסה של קליה. ופה יציאה של קליה. דוקטור איתן קייזמן היה הרופא שקיבל את אורן וניתח אותו. מה שחשוב להגיד זה, אני חושב, מעבר לנס הרפואי, והוא פשוט מהשנייה הראשונה אמר לי, מתי אני חוזר לעזה, מתי אני חוזר לחברים שלי, וזה נותן לכולנו כוח להמשיך לטפל בך ובכולם, וכל הכבוד. אני מאחל לך להיות בריא תמיד, וגם אם תחזור להילחם. מרשימו. אמן, בעזרת השם, שלא ניפגש שוב.